זה מה שהשייח נעים קאסם, הרסקל החדש של חיזבאללה, טען שהעובדה שהכורים הלבנונים חוזרים לבתיהם בדרום לבנון ולשכונת טדחייה בביירות והכורים הישראלים בינתיים לא חוזרים לבתיהם בגבול הצפון, זו ההוכחה הכי טובה שחיזבאללה ניצח, זה מה שהוא מנסה להעביר ועל פי נתונים של ממשלת לבנון נתונים רשמיים כבר 88% מהכורים הלבנונים חזרו לבתיהם מאז שהוכרזה הפסקת האש